אהלן חברים, כאן רוני וברוכים הבאים לסרטון נוסף. חתיכת יום אדום היה לנו אתמול, הייתה לזה סיבה מאוד מאוד מרכזית, ובסרטון של היום אני רוצה להסביר לכם בדיוק למה זה קרה ומה מצפה לנו בהמשך. אז בלי הרבה דיבורים, מה מחכה לנו היום? אנחנו נתחיל בלמה השוק ירד. אני הולך להציג לכם הסבר פשוט ומעמיק סביב למה השוק ירד, מה הסיבה שגרמה לזה ואיך זה משפיע עלינו הלאה. אנחנו נעשה סקירה מלאה של השוק, נסתכל על כל המדדים ועל כל החברות המעניינות, ואני הולך לספר לכם מה מחכה לנו בהמשך. אז יש לנו לוז מאוד מאוד עמוס בחודש אוקטובר, ויש עוד המון אירועים שצפויים להשפיע על השוק. אז דיברנו על קטליסטים, אירועים שיכולים להשפיע על השוק לכאן או לכאן. אתמול היה לנו קטליסט מאוד מאוד מרכזי, והיום אנחנו נסביר אותו. שנייה לפני שנתחיל, אני רק מזכיר שהקורס, יש לנו הנחה של חג סוכות, 30% הנחה על הקורס הגדול, המדריך המלא להשקעות ערך, ו-20% הנחה על הקורס הקטן המצומצם, קורס הערכות שווי. הרבה חבר'ה כבר ניצלו, אז רק רציתי להזכיר, המבצע נגמר ביום שבת, במוצ"ש. אז זהו, אם זה מעניין אתכם, אתם מוזמנים לשלוח לי הודעה, להשאיר תגובה, להצטרף, מה שבא לכם, אני ארחיב על הקורס בהמשך הסרטון. אז נתחיל מאתמול. אתמול הסגירה של אתמול הייתה מאוד מאוד כואבת, הדאו ג'ונס ירד ב-1.3%, ה-S&P 500 ירד ב-1.4% כמעט, הנסדק סגר במינוס 1.9%, הראסל ירד ב-1.7%, והוויקס אתמול טיפס. אנחנו כבר מתקרבים שוב פעם לטריטוריה של 20. השוק כבר מפחד, 25 הוא ממש מפחד, 30, וכשאנחנו מסתכלים על מד הפחד והחמדנות, Fear and Greed Index, אנחנו רואים שאנחנו כבר בטריטוריה של Extreme Fear, 17 זה אומר פחד מאוד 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 גבוה. ככל שאנחנו מתקרבים יותר ל-0, נכון, יש פה סקאלה של פחד וחמדנות, 0 זה אומר מקסימום פחד, ו100 זה אומר מקסימום חמדנות, וכרגע אנחנו הרבה יותר קרובים למקסימום פחד, אז בהחלט יש המון פחד בשווקים. אז דיברנו על קטליסטים באוקטובר. אתמול היה לנו קטליסט מאוד מאוד מרכזי, זה נקרא ג'ולטס, או מספר המשרות הפנויות בארצות הברית. אז אתמול השתחרר הנתון, אני עוד שנייה הולך לעבור עליו, אבל לפני זה אני הולך לתת מבוא קטן סביב למה הנתון הזה כל כך חשוב. מי שמבין, מי שמכיר, יכול לדלג, יהיו פרקים למטה. אז יש לנו מספר מפתח שמעניין את הפד. המספר הזה מתאר את היחס בין המשרות הפנויות לבין המובטלים, אוקיי? על רגל אחת, כן, אם המספר הזה נמצא באזור ה-2, זה גבוה, 1, אז 2 זה גבוה, 1 זה בסדר. הפד רוצה להגיע לאזור ה-1. עכשיו בואו נבין למה המספר הזה כל כך חשוב, אני יכול להסביר לכם בצורה ויזואלית. מי שמכיר, כמו שאמרתי, יכול לדלג. אז תדמיינו שיש לנו עכשיו שתי חברות, חברה A וחברה B, אוקיי? חברה A רוצה לאייש איזושהי משרה, בואו נגיד שיש פה איזה ריבוע ריק שמאייש משרה, וחברה B גם כן רוצה לאייש משרה, אוקיי? שתי החברות האלו רוצות לאייש איזושהי משרה, נגיד משרת פיתוח של איזשהו משהו. עכשיו בשוק יש רק עובד אחד שיכול לבצע את המשרה הזו. מה זה אומר? זה אומר שיש יחס של 2 ל-1 בין המשרות הפנויות לבין האנשים שמחפשים עבודה, נקרא לזה מובטלים, או אנשים שמחפשים עבודה. כי מי שמובטל, מחתים אבטלה, ובעצם בהגדרה שלו מחפש עבודה. אז יש לנו שתי משרות פנויות, אבל יש לנו עובד אחד ויחיד. עכשיו, אם שתי החברות האלו רוצות את העובד הזה, מה הן צריכות לעשות? הן צריכות לתגמל אותו באיזושהי צורה, נכון? למשוך אותו אליהן. אז מה הן עושות? אין להן ברירה, הן פשוט יעלו את המשכורת שלו, נכון? הם יגידו לו, טוב, תבוא אליי, חברה A תגיד לו, תבוא אלינו, אנחנו נשלם לך 10,000 שקלים בחודש. חברה B תגיד לו, אתה יודע מה? תבוא אלינו, אנחנו נשלם לך 11,000 שקלים בחודש. וזה מה שקורה, כן? החברות נאלצות, המעסיקים נאלצים להעלות את השכר, כי יש קצת מדי עובדים שמחפשים עבודה, ויש יותר מדי משרות פנויות. אז מה שקורה, המשכורת של העובד הזה, או השכר שלו, עולה. או הוא לא עולה כי אין לו שכר, אבל החברות נאלצות להציע שכר גבוה יותר. ואז מה קורה? אם החברות האלו צריכות להציע שכר גבוה יותר לעובדים שלהן, אז הכסף הזה צריך להגיע מאיפשהו, נכון? אז מה שהן עושות, הן מעלות את המחירים על המוצרים שלהם. עכשיו המוצרים האלה יכולים להיות כל מיני דברים, זה יכול להיות נגיד תכשירים, זה יכול להיות מוצרים בסופר, כן? זה יכול להיות כל מיני שירותים, שירותי מחירות, שירותי תיקון, כל מיני דברים.
אבל השורה התחתונה היא שהחברות האלו נאלצות להעלות מחירים, כי הן נאלצות להעלות את השכר לעובדים שלהם. עכשיו, אם המחירים של המוצרים עולים, מי נפגע בסופו של דבר? הצרכן, אותו עובד שבבוקר בא לעבודה, שם בגדים, הולך לעבודה, מסיים לעבוד ב5 והוא הופך להיות צרכן, נכון? הוא הולך לסופר, והוא הולך למוסך, והוא חוזר להיות צרכן בסוף היום, נכון? במהלך היום הוא עובד, יש לו תנאים, הוא דורש העלאה, ובסוף היום הוא יוצא מהעבודה והוא חוזר להיות צרכן. עכשיו, אותו עובד שהוביל להעלאת שכר ולעלייה באינפלציה, הוא זה שגם חוטף את זה בכיוון השני, נכון? כי החברות האלו העלו לו את השכר, בשביל לממן את העלאת השכר הן העלו מחירים, ואם המחירים עולים, האינפלציה עולה, וככה אנחנו נכנסים לאיזשהו סייקל כזה מטורף, של אינפלציה ושכר ואינפלציה ושכר, וככה זה נראה. אז פה אפשר לראות שורה שמתארת את אינפלציית השירותים בארצות הברית בחודשים האחרונים. אז אפשר לראות בפברואר 0.6%, במרץ 0.4%, באפריל 0.4%, כן, כל חודש המחירים של השירותים עולים. מאי 0.4%, וככה זה עולה ועולה ועולה ועולה, עד שאנחנו מקבלים נתון שנתי של 5.9%, כן, זו עליית מחירים של כמעט 6% בשירותים, ואינדקס השירותים מהווה 58% מסך כל האינדקס של האינפלציה. כן? אז כשאנחנו אומרים למה האינפלציה עקשנית, למה האינפלציה לא יורדת, מעבר למחירי האנרגיה, יש את הפקטור הזה, את הנתון הכל כך חשוב הזה, שמתאר את היחס, כמו שאמרנו, בין מספר המשרות הפנויות לבין המובטלים. וברגע שהיחס הזה גדול מ-1.5, מתקרב ל-2, זה מוביל לאינפלציית שירותים, שמובילה לאינפלציה באופן כללי. עכשיו, אתמול השתחרר הנתון של מספר המשרות הפנויות בארצות הברית, והנתון הזה אתמול עמד, או הנתון עומד כרגע בחודש אוגוסט, על 9.6 מיליון משרות פנויות, וזו עלייה מהחודש הקודם, נכון? אז ראינו טרנד של ירידה, שמחנו, ועכשיו זה שוב פעם חוזר, זה אומר ששוק העבודה עדיין חם, שוק העבודה עדיין חזק, וכשאנחנו מתארים את היחס, או מחשבים את היחס בין המשרות הפנויות לבין המובטלים, אנחנו מקבלים 1.5, כן? אז יש לנו 9.6 מיליון משרות פנויות ו6.3 מיליון מובטלים, אנחנו מחלקים ביניהם ממש כמו שראינו בציור, ואנחנו מקבלים 1.5. אז ירדנו מ-2 ל-1.4, ועכשיו חזרנו בחזרה ל-1.5, כן? אז אפשר לראות את זה פה בגרף, כאן אפשר לראות את מספר המובטלים, הוא עדיין לא מספיק גבוה כמו שהוא אמור להיות. עכשיו, הפד רואה את זה, יושב ראש הפד רואה את זה, ג'רום פאול רואה את זה, חברי הפד רואים את זה, והם אומרים לעצמם, שוק העבודה עדיין חם, האינפלציה לא הולכת להירגע בזמן הקרוב, אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו או נעלה את הריבית עוד פעם, או שפשוט נשאיר אותה גבוהה לאורך הרבה זמן, או שניהם, כן, או שנעלה את הריבית, הם יכולים נגיד להעלות את הריבית ב0.5% או ב0.25%, בתיאוריה, כן, אני לא אומר שזה יקרה, אבל יכול להיות מקרה קיצון שבו הפד יגיד, טוב, אני מעלה את הריבית בעוד 0.25%, אני מעלה את הריבית בעוד 0.25%, ואז נמצא את עצמנו כבר מתקרבים ל6%, אנחנו כמובן לא יודעים מה יקרה, אבל זה תרחיש שאנחנו חייבים לקחת בחשבון. עכשיו, למה אכפת לנו שהריבית תעלה? כי כשהריבית עולה בחדות, כמו שראינו לאורך ההיסטוריה, זה בדרך כלל מוביל למיתון. אז כאן אפשר לראות את כל הפעמים שבהם הריבית עלתה באופן חד, אז אפשר לראות בשנות ה-50 ובשנות ה-60, בכל פעם שהריבית עולה באופן חד ומהיר, זה מלווה באיזשהו מיתון, ובשטחים האפורים האלו אפשר לראות את המיתון שבא בדרך כלל לאחר העלאת הריבית. ואם יש מיתון, זה אומר שהרווחים של החברות נפגעים, זה אומר שהצרכן נפגע, זה אומר שהמשק מפסיק לצמוח, לפחות לטווח הקצר, ואם הרווחיות של החברות נפגעת, בסופו של דבר זה מוביל לירידה במחירי המניות, ולכן אנחנו רואים את השוק יורד כמו שהוא ירד. כי השוק אומר לעצמו, רגע, שוק העבודה עדיין חם, הפד ייאלץ להעלות את הריבית או להשאיר אותה גבוהה הרבה זמן. אם זה המצב, זה כנראה יוביל למיתון, מיתון פוגע בחברות, אם החברות נפגעות, אני מוכר את המניות. זה מה ששוק המניות אומר לעצמו. במקביל גם הריביות עולות בשוק האג"ח, אז משקיעים מעדיפים להוציא כסף משוק המניות שהוא נחשב לשוק מסוכן, ולהשקיע את זה באג"חים שמניבות 5%, 5.5%, ולכן אנחנו רואים את הירידות הכל כך חדות האלו.
אז זהו חברים, רציתי להסביר לכם למה השוק ירד אתמול, וזו הסיבה. מספר המשרות הפנויות טיפס בארצות הברית, וזה הוביל לכל השרשרת הזו שדיברתי עליה עכשיו. מכאן אני רוצה לעבור איתכם לסקירת שוק, רק לפני שנעשה את זה, אני רוצה להודות לספונסר של הסרטון. אז תודה לרוני, המדריך המלא להשקעות ערך, שהוא בעצם הספונסר של הסרטון שלנו היום. אז למי שלא מכיר, זה הקורס שלי, ככה הוא נראה מבפנים, מערכת שלמה, מאוד מאוד אינטואיטיבית ונוחה. מצד ימין אפשר לראות את כל הפרקים, אז יש לנו 12 פרקים, פרק מבוא, פרק יסודות, פרק של דוחות כספיים, אנחנו ממש לומדים את כל הדוחות, דוח רווח והפסד, מאזן, תזרים, הכל לפרטי פרטים, אנחנו לומדים על סקטורים, כמו שעוד שנייה נראה בהמשך של הסרטון, אנחנו לומדים על אינדקסים, כמו שעוד רגע נראה בהמשך הסרטון, קרנות סל, יחסים פיננסיים, זה בעצם יחסים שמתארים את האיכות של העסק, אנחנו לומדים על ריביות ושוק האג"ח, ממש כל מה שעברנו עליו עכשיו, אנחנו לומדים באופן מאוד מאוד מעמיק בקורס, אנחנו עושים הערכות שווי, יש לנו פרק שלם רק להערכות שווי, ואגב זה פרק שאפשר להצטרף אליו בנפרד, לא חייב לעשות את כל הקורס, מי שרוצה ליטוש רק בהערכות שווי, יכול להצטרף רק לפרק הערכות שווי, יש לנו מחשבון להערכות שווי, שאני ממש, קובץ אקסל מאוד מאוד מסודר ואיכותי, שבניתי אותו במשך הרבה זמן, שזמין ונגיש לכל חברי הקורס, אז זה הקורס שלי חברים, ככה זה נראה. מעבר לקורס יש לנו גם קובץ דרייב מאוד מיוחד שאני עובד עליו ממש קשה. בקובץ הזה אני בעצם עושה את כל הערכות השווי המעניינות לפי דעתי, לפי כל השיטות שלמדנו בקורס. אז לדוגמה פה עשיתי הערכת שווי ל-SML, אז אפשר לראות פה את כל השיטות ממש כמו שאנחנו לומדים בקורס, כולל מקדם ביטחון. אני שם לכם פה את כל הגרפים ואת כל המידע, יש פה גם הערכת שווי לפי DCF. ומעבר להערכות שווי ולקורס עצמו, אתם גם מצטרפים לקהילה עשירה ומלמדת ואיכותית ותומכת. אנחנו כבר 161 חברים בקבוצת הטלגרם, כולם חברי קורס, כולם צמאים לידע, אתם יכולים לראות פה כל היום עדכונים ולמידה ושאלות, ואנחנו גם עוזרים להרבה חבר'ה שנמצאים בתחילת הדרך ושואלים הרבה שאלות יחסית בסיסיות, יש פה הרבה עדכונים, בקיצור, כיף גדול. אז אם זה מעניין אתכם, יהיה קישור לאתר שלי למטה, אפשר להירשם, אפשר לשלוח לי הודעה, כאן, באינסטגרם, איך שבא לכם. זהו, תודה לכל מי שהצטרף, ומכאן בואו נמשיך בסרטון. אז כמו שאמרנו, מכאן אנחנו עוברים לסקירה, נתחיל מה-S&P 500, אז ה-S&P 500 מתחילת השנה, נתן תשואה של 10.6%, אנחנו רואים שאנחנו לאט לאט מתחילים לרדת, מהשיא התוך שנתי שלו, הוא איבד כמעט 8%, 8% זה כואב חברים, אם ה-S&P ירד ב-8% ואתם חשופים למניות טכנולוגיות, אז אתם הרגשתם את זה יותר, נקרא לזה ככה. יש פה נתון מעניין, אפשר לראות שה-S&P 500 לא עשה שום תשואה במשך 2 ו4 חודשים. אז מיוני 2021 עד בעצם אוקטובר 2023, ה-S&P 500 לא נתן שום תשואה, ואתמול מישהו באינסטגרם אמר לי, אבל רוני, זה שה-S&P לא עשה תשואה, זה לא אומר שאנחנו לא עשינו תשואה. מי שקנה פה לאורך כל הירידות, וביסס את התיק שלו באזור הזה, דווקא עשה אחלה תשואה, והוא צודק. כל החוכמה היא לזהות הזדמנויות כשהן צצות ומגיעות, ולהיות מוכנים כשהן מגיעות, ולבצע את הפעולה, ולא לשבת על הגדר. אז זה ה-S&P 500, 2 ו4 חודשים בלי תשואה עבור האינדקס. אני עובר לנסדק, הנסדק מתחילת השנה נתן תשואה של 26%, שזו תשואה מאוד מאוד מרשימה, אבל איבד כבר כמעט 9% מהשיא התוך שנתי שלו. אז כן, הנסדק לאט לאט מאבד גובה, אנחנו לא יודעים מתי זה ייעצר. אני חושב שזה יהיה מטורף אם הנסדק יסיים את השנה בלי תשואה בכלל, זה יהיה ממש, זו תהיה ירידה של הרבה אחוזים מאיפה שאנחנו נמצאים כרגע. גם הנסדק לא נתן שום תשואה במשך 2 ו10 חודשים. אז אם תלכו אחורה 2 ו10 חודשים עבור הנסדק, אתם תפגשו את אותה נקודה שבה הוא נמצא היום. כן, זה הנסדק. הדאו ג'ונס מתחילת השנה מינוס 0.4% מהשיא התוך שנתי שלו, הוא איבד 7.4%. אז גם כן, איבוד ערך רציני עבור הדאו ג'ונס, אבל מתחילת השנה לא עשה יותר מדי. הראסל שמתאר את החברות הקטנות, 2,000 החברות הקטנות בארצות הברית, איבד 14% מהשיא התוך שנתי שלו, ומתחילת השנה הוא איבד 1.3%. אני עובר לקרן סל מחכה שנקראת TLT, זה בעצם קרן סל שמחכה
אג"חים ממשלתיות אמריקאיות עם תאריך לפדיון שגדול מ-20 שנה. אז יש שם 20 שנה עד 30 שנה. הקרן הזו ירדה ב-16%. למה היא יורדת? היא יורדת כי התשואות עולות, נכון? אם היא מחכה קרן סל, והתשואות של הקרן סל, אם היא מחכה אג"חים, והתשואות של האג"חים עולות, הן עולות כי מחיר האג"ח ירד. ומחיר האג"ח מגולם פה או משוקף פה על ידי המחיר של אותה קרן סל, שאיבד 16% מתחילת השנה. ברגע שאנחנו רואים את האינדקס הזה יורד, את הקרן סל הזו יורדת, זה אומר שהתשואות של האג"חים מטפסות. כי יש יחס הפוך בין מחיר האג"ח לבין התשואה שלה. אם המחיר יורד, התשואה של האג"ח עולה. אז זו קרן סל מעניינת ששווה, אני אתחיל לעקוב אחריה בתקופה הקרובה. אני רק אגיד שהיא איבדה כמעט 50% מאז השיא האחרון שלה. עוד אינדקס מעניין, אינדקס שמתאר את ה-S&P 500, אבל במשקל שווה equal weight. יש לנו 500 חברות שנמצאות ב-S&P 500, אבל החברות הממש גדולות משפיעות על האינדקס, כן? הן לוקחות את כל יש להן כמעט את כל המשקל. אם אנחנו לוקחים את אמזון, גוגל ומטה וכל אלו, יש להם בערך 40% משקל מה-S&P 500. אם אני לוקח את כל החברות באינדקס ונותן להן משקל שווה, אני רואה שמתחילת השנה האינדקס ירד, כאילו ה-S&P 500 equal weight, משקל שווה, ירד מתחילת השנה. זה אומר שבממוצע רוב החברות באינדקס ירדו, כן? זה שיש לנו 7 המופלאות שטיפסו בעשרות ומאות אחוזים, לא אומר שהשוק, בוא נגיד, השוק הרחב לא ירד, רוב החברות ירדו, האינדקס עלה, אבל רוב החברות ירדו, וכאן אפשר לראות את זה בצורה ממש יפה. זו בעצם מפת החום של ה-S&P 500 מתחילת השנה, ואפשר לראות פה את הריכוזיות הזו, כן? פה, כאן, הכל ירוק, הכל ירוק, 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 אבל זה רק פה, כן? כל השאר אדום, תראו, כל האזור הזה, ברובו אדום, כן? יש ירוק, כן? אני לא אומר שהכל אדום, אבל הרבה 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 אדום, וזה לא תיאוריה, זה עובדה, אפשר לראות, האינדקס של המשקל השווה ירד מתחילת השנה. זה אומר שרוב החברות שאתם רואים פה, יש פה 500 חברות, רובן ירדו, כן? קוקה קולה ירדה וג'ונסון אנד ג'ונסון, יש המון חברות, כן? אנחנו כל הזמן מדברים על 7 המופלאות, אבל יש המון חברות שאיבדו משווי השוק שלהם. יונייטד הלת, אחת החברות הגדולות ביותר בארצות הברית, חברת בריאות. פייפל פה ירדה ב-20%, יש לנו את הום דיפו שירדה ב-8%, נייק שאיבדה 20%, פפסי שאיבדה 7%. אז אמנם האינדקס נתן תשואה חיובית, נכון, ה-S&P בתשואה חיובית השנה והנסדק, אבל אפשר לראות שרוב החברות דווקא איבדו מהערך שלהן לאורך 2023, וזה אומר שיש עדיין הזדמנויות, כן, יש עוד חברות חוץ מ-NVIDIA, סתם נקודה למחשבה. בואו נדבר קצת על מה היה לנו אתמול. אז אתמול אמזון הנפגעת הגדולה ביותר מבין ענקיות הטכנולוגיה, מינוס 3.6%, הווליום שלה דווקא היה סביר. אז פה מצד ימין אתם יכולים לראות את הווליום, כמה מניות החליפו ידיים לעומת הממוצע, אוקיי? אז אם יש יותר מניות שהחליפו ידיים אתמול לעומת הממוצע, זה אומר שהייתה תנודתיות גבוהה באותה מניה באותו יום. NVIDIA אתמול איבדה 2.8%, אדובי 2.7%, מייקרוסופט 2.6%, טסלה 2%, מטה 2%, גוגל 1.4%, ואפל החזיקה יפה אתמול 0.7%. שתי חברות שרציתי לציין, טסלה ומטה. אז טסלה השבוע דיווחה את מספר המסירות של הרכבים ב-Q3 2023. אז מה ראינו? אז בתור התחלה טסלה מסרה 435,059 רכבים ב-Q3 2023, אנליסטים ציפו ל-461,640, אז זה היה מספר הנמוך ממה שהאנליסטים ציפו, אבל זו הצהרה של החברה. A sequential decline in volumes was caused by planned downtime for factory upgrades. אז היה upgrade'ים למפעלים, המפעלים ירדו לצורך ה-upgrade'ים האלו, שיפורים או תיקונים, איך שלא תקראו לזה, וזה מה שפגע במסירות לטענת טסלה. עבור 2023 הם עומדים מאחורי ההצהרה המקורית שהם הולכים למסור 1.8 מיליון רכבים. אז כן, הייתה ירידה מרבעון לרבעון בכמות המסירות, אבל טסלה מייחסת את זה למפעלים שירדו לשיפוץ ולשדרוג.
אם אנחנו עושים השוואה לאותו רבעון בשנה הקודמת, Q3 2022, ברבעון הזה טסלה מסרה 343,830 רכבים, וזה בעצם עלייה של 26% משנה לשנה. אז כן, הייתה ירידה מרבעון לרבעון, נראה שהייתה לירידה הזו סיבה, אבל עם הירידה, למרות הירידה, עדיין צמיחה של 26%, זה מאוד מאוד מרשים, והחברה השנייה שרציתי לדבר איתכם עליה היא מטא. אז מה שרציתי להגיד זה, אם אתם מחזיקים מניות, מתעניינים, שוקלים, חושבים, אני ממש ממליץ לכם לראות את האירוע של מטא, מטא קונקט, זה אירוע שמרק צוקרברג הציג ביחד עם המהנדס הראשי, מהנדס הטכנולוגיה הראשי. אז שווה לראות, יש שם המון דברים מעניינים, בין היתר הם הציגו את המשקפיים ואת כל הפעילות שלהם סביב ה-AI, הם עושים שם המון דברים מעניינים, הם הציגו את הרייבן, בעצם משקפיים חכמים מסוג רייבן, שיכולים לעשות כל מיני דברים, אז יש שם הרבה התפתחויות, הרבה דברים מעניינים, המון עתיד נבנה כרגע במטא, ואני חושב שהחברה הזו עושה דברים מעניינים, אז אני ממליץ ממש לראות את המטא קונקט, את האירוע הטכנולוגי של מטא. אז זה מה שרציתי להגיד בנושא הזה. מכאן אני עובר קצת לשבבים, AMD אתמול איבדה 3%, NVIDIA דיברנו, TSM 2.5%, ברודקום 2.4%, Applied Material 2%, ASML 2%, אם נראה את ASML ב-550, 500, לפי דעתי האישית בלבד, זה מחיר כניסה מאוד אטרקטיבי, Western Digital 1.4%, Qualcomm 0.8%, הכל בשלילי, כן, הכל בירידות, מייקרון החזיקה יפה אתמול, ואינטל אתמול היחידה שטיפסה ב-0.6%. מבחינת כל המניות שאתם רואים פה, אז כרגע אני מתמקד במניה אחת ספציפית, שהיא ASML, מכרתי את מייקרון, ואני קונה מניות של ASML, ככל שהיא תרד יותר, ככה מבחינתי היא תהיה יותר אטרקטיבית. מבחינת תחרותיות בשוק, אז כרגע יש לנו את AMD, NVIDIA ואינטל שמתחרות על שוק ה-AI בצורה מאוד אגרסיבית, המובילה כרגע היא NVIDIA, AMD במקום השני, צפויה להשיק את המעבד AI המאוד מיוחד שלה בסוף השנה, ואינטל קצת מדשדשת מאחורה, אז כרגע NVIDIA המובילה ו-AMD נושפת לה בעורף. פיננסים, הפרם אתמול איבדה 10.6%, סופאי 7%, סקוואר בלוק איבדה אתמול 3%, אמריקן אקספרס 3%, פייפל 2%, הכל שלילי, כן? מאסטר קארד 1.2% וויזה 1%. הסך הכל יום אדום בכל הסקטורים, סולר, אז הרבה מתחילים להתעניין, או מתעניינים כבר הרבה זמן, ב-Enphase וסולר אדג'. אז Enphase אתמול איבדה 2.2%, וסולר אדג' איבדה 1.8%. אני רק אגיד שזה סקטור שהוא חדש לי, ואני לאט לאט לומד אותו, ואני אעדכן בהמשך סביב המסקנות שלי, עבור החברות האלו, שאני יודע שהן מאוד מאוד מבוקשות. זהו חברים, זו הייתה סקירה של השוק, בואו נראה מה מחכה לנו בהמשך. אז אתמול היה הקטליסט הראשון עבור חודש אוקטובר, אבל יש לנו עוד המון קטליסטים בחודש אוקטובר, בין היתר דוח התעסוקה ביום שישי, אז אנחנו מקווים שנראה את שיעור האבטלה עולה, ומקווים לראות את מספר המובטלים עולה. אם נראה את המגמה הפוכה, זה בעיה מאוד, אני מזהיר אתכם, כן? אם אנחנו נראה שוק עבודה חזק ביום שישי, אנחנו נראה שיעור אבטלה נמוך, שיורד, כן? כרגע זה עומד על 3.8% סדר גודל, אם זה ירד בחזרה ל3.5%, ומספר המובטלים ירד, אז אנחנו בבעיה, אנחנו נראה כנראה עוד דיפ בשוק ביום שישי. אז אני רק רוצה להזהיר אתכם לקראת יום שישי, רק שתדעו מה מחכה לכם. אני לא אומר איזה פעולות לעשות, אבל רק שישב לכם בראש, הנתון הכל כך חשוב הזה שהולך להשתחרר ביום שישי. אם האבטלה תעלה, ומספר המובטלים יעלה, ביחס שמקזז את מה שראינו אתמול, כן? ואז יחס המשרות הפנויות למובטלים ירד בחזרה, מ-1.5 ל-1.4, 1.3, אז אלו כבר חדשות יותר טובות, כן? אבל אם נראה שמספר המובטלים יורד, האבטלה יורדת, אז אנחנו בבעיה. אז זה השבוע, כן, קטליסט מאוד מרכזי ביום שישי. שבוע הבא, יש לנו את נתוני האינפלציה ביום חמישי, כן, ב-12. גם כן, אנחנו רוצים לראות שהאינפלציה יורדת, כן, או לפחות אינפלציית הליבה יורדת, אז זה גם קטליסט מאוד מאוד מרכזי. ב-13 עונת הדוחות מתחילה, באופן רשמי, אז זה אומר שהבנקים הגדולים הולכים לדווח. זה קטליסט
הוא חזק, אבל הוא לא חזק כמו דוחות התעסוקה. הבנקים ישפכו לנו אור סביב התנהגות צרכנית, האם הצרכן חוסך, האם הוא מבזבז, וכל הדברים האלו. ואז יש לנו שבוע של לקחת אוויר, וב-26 לחודש אמרנו דוח התמ"ג, שייתן לנו כיוון להאם המשק מתכווץ או מתרחב, האם אנחנו כבר בתוך מיתון או שעדיין לא. ב-27 לחודש נתון אינפלציית ה-PCE, שזה הנתון המועדף על הפד, גם כן אנחנו רוצים לראות שם ירידה באינפלציית PCE ליבה. ב-1 לנובמבר החלטת הריבית של הפד, כרגע הסבירות הולכת לכיוון זה שלא תהיה עוד העלאת ריבית, לפחות בהחלטה הקרובה, ב-1 לנובמבר. ועוד משהו שפספסתי, ב-18 טסלה מדווחת את תוצאות הרבעון השלישי של 2023, אז טסלה בעצם פותחת את עונת הדוחות של הביג טק, ושבוע אחרי זה, ב-25, אנחנו נתחיל לראות את כל שאר החברות שלה מדווחות. אז זה מה שקורה בחודש הקרוב, תצלמו את המסך הזה, מסך ממש חשוב, וכמובן שאני אעדכן הכל, גם כאן וגם באינסטגרם, באופן שוטף. למי שלא יודע, גם יש לי אינסטגרם, אני מדווח שם כל היום סביב כל הדברים המעניינים שקורים. בסטורי לאורך ממש כל היום, אנחנו עושים הרבה שאלות ותשובות, ממש מעניין שם. אז למי שאוהב את העדכונים השוטפים, גם אם אין לכם אינסטגרם, שווה לפתוח ולהצטרף רק בשביל להישאר מעודכנים. זהו חברים, אם אתם נמצאים בתהליך של פתיחת תיק השקעות, ואתם רוצים לפתוח תיק השקעות נגיד באקסלנס, אז זה מה שהם מציעים, הם מציעים $5 לעסקה בארצות הברית, 100 שקלים מתנת הצטרפות, פטור מדמי ניהול לשנתיים, ולאחר שנתיים הם נותנים קיזוז מלא כנגד עמלות הקנייה והמכירה על הדמי ניהול. אז אם קניתם או מכרתם פעם אחת פה, זה מקזז לכם את דמי הניהול. אני רק אגיד שאקסלנס זה חבר בורסה ישראלי מפוקח, בניגוד לברוקרים אחרים אולי שהם קצת יותר זולים או יותר זולים, אבל הם לא חברי בורסה ישראלים, והם לא מפוקחים על ידי הבורסה בישראל. אז זה משהו שצריך לשים אליו לב. לאחר שנתיים אז אמרנו, דמי הניהול מתקזזים כנגד העמלות האלו, הם מטפלים במיסים באופן אוטומטי, אז כל העניין הזה של דיווח, רואה חשבון, דוח שנתי, לא צריך לעשות, זה קורה לבד. זה מינימום 20,000 שקלים לפתיחת תיק, ואיש קשר איציק, אתם מוזמנים לדבר איתו, זה המספר שלו, או להירשם בקישור שיהיה בתיאור למטה. אתם יכולים למלא רק את העמוד הראשון, שזה שם ומספר טלפון, ויחזרו אליכם, לא צריך למלא את כל השלבים עד הפתיחת תיק עצמה. זהו חברים, אני משקיע באקסלנס, יש לאבא שלי תיק שם, לאחים שלי יש תיק שם, אז אני גם משקיע שם וגם עובד איתם. אז סך הכל הם אחלה. וכמובן שאני מקבל עמלה על כל הצטרפות שלכם, וכמו שאמרתי, זה יפיק הכנסה מאוד מרכזי שלי. אז תודה לכל מי שהצטרף, ולמי שהולך להצטרף בעתיד. זהו חברים, זו הייתה הסקירה, זו הסיבה שהשוק נפל אתמול, וזה כל מה שמחכה לנו בחודש הקרוב. תודה שהייתם איתי בעוד סרטון, ונתראה ממש בקרוב בסרטון הבא.